כאן מביאה מאי מאולפן מרחב היזמות חיפה. בוקר טוב. על הראיון של היום החלטתי 2 שניות. דרך אל חזור ישר מהקישקס שלי. ואני עומדת לספר לכם איך קרה הדבר. ובכן, הראיון הוא עם ירון כרמל, האשכנזי שבחבורה. הדוקטור לשמחה. אנשים שעברו משהו, תמיד החיוך שלהם יהיה יותר עמוק ויותר גדול. הם הרי נולדו מחדש, הם גילו משהו על העולם, משהו על עצמם, משהו על אנשים אחרים, או בכלל על סביבתם. זהו אושר שבא ממקום אחר, מבפנים, הכי בפנים שיכול להיות. זהו ירון כרמל, שלנצח מרגע שראינו אותו, החיוך שלו לא מש מפניו, כאילו יצקו אותו בסיכת בטון. ואנחנו לא מסוגלים לראות אותו ולתאר לעצמנו אותו ללא החיוך הזה. ואני חשבתי על הרבה שמות לפודקאסט שנשמע. משתפת אתכם. אגדת מחול, הילד שכולם אוהבים, לא יאומן כי יסופר, סרט טורקי, ואולי לא היו הדברים מעולם, מחול חוצה גבולות, פנים אין ספור להפתעה, אשכנזי שכזה, ילד שמנת, ניפגש על רחבת הריקודים. בסוף נבחר ברוב קולות של עצמי חיוך העולם. והסיפור היה טוב שמאחורי הקלעים של החיוך, ולראות את ירון היום, זה יגרום לכם יותר להעריך, לאהוב ולחייך. כי בעולם שלנו קורים דברים יפים, ואל לנו לשכוח זאת. ובכן, בשיחה על הדרך בשעה 12 בלילה, בנבון, בחמישי האחרון, אמר ירון משהו מאוד גזעני עדתי. זה לא ממני, זה ממנו. אני מצטטת, כולם חושבים שאני אשכנזי. אני ממש לא, משום צד, משום גרם, משום מילימטר. אתם רואים ילד זונדיני עם עיניים כחולות, בשבילכם זה אוטומטית אשכנזי. ואז הוא פירט את מוצאו ב2 מילים. ואני אומרת, סיפור מעניין, אני רוצה את הסיפור. והוא שואל אותי, את בטוחה שאת רוצה את הסיפור? זה מעניין / קשה. ואני עונה, כן, אני רוצה את הסיפור. וזהו הסיפור שנספר לכם, ומבטיחה בזאת שיגרום לכם עוד יותר להתאהב בירון הרבה מעבר למה שהתאהבנו בו עד היום. מתי, היכן וכיצד קרתה התובנה שהובילה אותו למה שהוא היום ומה מניע אותו לעשות את מה שעושה היום. זהו סיפור מן המעניינים ששמעתי עד כה. אז שלום לך ירון כרמל המקסים. שלום, שלום לביאה. שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. איזה פתיח מרגש על גבול המביך, אבל אני אצטרך להתמודד עם זה. אני, כמו שהבנת, מדברת מהקיסקס. כן, לגמרי. הקיסקס שלי מביאים את זה הכי נקי שאפשר, הכי מה שאני מרגישה, הכי מחוברת לעצמי. בשנים האחרונות גם אני, אז כך שאנחנו ממש... אנחנו לאותו סדר. ממש אישרנו קו בנושא הזה. אז בוא נשמע מי זה ההורים שלך. איפה ואיך גדלת? האמת הסיפור הוא די מורכב, אני אשתדל לעשות את זה הכי מתומצת ונכון ומובן. אני נולדתי בזיכרון, נולדתי ברחוב קדושי השואה, נולדתי שלישי בין הזקונים, לאבא שלי רענן, יבדל לחיים ארוכים, ואמא שלי רבקה עליה שלום. ואני נולדתי למשפחה נורמטיבית. אחרי כמה שנים אני הבנתי שמשהו לא ממש בסדר, כי היות ואמא שלי עזבה את הבית, ומסתבר שגילו אצלה מחלה נפשית, וכבר אז שהייתי בן 3, בעצם אני זוכר את זה כאילו זה היה היום, העבירו אותה למחלקה הפסיכיאטרית בתל השומר. ובעצם מאז אני עברתי לגור אצל סבא וסבתא שלי, ההורים של אבא שלי.
ושם גדלתי עד גיל כמעט 10. בעצם את השנים הראשונות שבהן מעצבים את הדמות של הילד, אחרי שלב הינקות, בעצם עשיתי את סבא וסבתא שלי, ובגיל 10 בעצם, אבא שלי התחתן בשנית, ועקרו אותי מזיכרון, עקרו מחצבתי שבו נולדתי, והכרתי את החברים בגן ובבית ספר, ועברתי בעצם למשפחה חדשה, אבא שלי ואשתו, וזה היה בפרדס חנה. זאת אומרת שבעצם כבר עד גיל 10 עברתי 3 בתים, נטשתי במרכאות כבר פעמיים, ואני צריך לסחוב כל הדבר הזה ולהמשיך להיות שפוי, ואנחנו מדברים על כיתה ד'. זה מתחילת הסיפור שלי. אני רוצה פשוט להתעכב על המילה ננטשתי, שהיא ממש ממש לא במרכאות, זאת חוויה שמאנשים שאני מכירה חוויות כאלה, זה מלווה אותם כל החיים. כן, בהחלט. אז אני מורידה את המרכאות, זאת חוויה קשה מאוד. בחוויה של ילד בן 3, 3.5, זאת חוויה, עובדה שאני זוכר את הדברים האלה ואני לא ילד כבר היום. זוכר את היום, בפירוש זוכר גם את הביקורים שם. זוכר את הביקורים לכל אורך השנים. את הביקורים אצל אמא שלך הכוונה? את הביקורים אצל אמא שלי, כן, בוודאי. ואיך הייתה השיחה ביניכם? יכולת לקשור שיחה? יכולת להתבדח איתה? איך היה המצב שלה? כן, כן. לשמחתי, אמא שלי הייתה מאוד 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 אינטליגנטית, מאוד חכמה, אישה מאוד נבונה, שהייתה בעצם על הקרקע כל הזמן. גם בכל פעם שהיא הרגישה שהיא, וזה כן במרכאות כפולות, שהיא מאבדת את זה, אז היא הייתה הולכת ונכנסת לאיזושהי תקופת שיקום, אם זה בשלוותה או אם זה בבית חולים פסיכיאטרי אחר, אבל היא בעצם ניהלה חיים נורמטיביים. היא לימים הפכה להיות המזכירה הרפואית הראשית, בזמנו היה בית חולים רוקח בתל אביב בשנת 80, כן. את מכירה, ולימים... כן, יש רחוב רוקח על שם שר הבריאות לדעתי. נכון, ולימים גם פתחו את בית חולים דנה, בית חולים לילדים באיכילוב, והיא ניהלה את אגף הילדים, את הבית חולים, מבחינת מזכירות רפואית. זאת אומרת, אישה מתפקדת לגמרי, אבל היא לקטה ביכולת לגדל משפחה ולהחזיק ילדים, ולהחזיק בעצם משפחה. ופה בעצם אנחנו שמרנו על קשר, אני מדבר עכשיו עליי, אנחנו שמרנו על קשר בעצם חד שבועי. כל יום ראשון היינו נפגשים, היא הייתה מגיעה לזיכרון, ההורים שלה היו מגיעים לפה, היו גרים פה, ואחיה גר פה. כל יום ראשון באופן קבוע תדיר היא הייתה מגיעה לזיכרון, וכחלק מהביקור של המשפחתי שלה היא גם הייתה באה לבקר אותי. וזה היה... מאוד, אז אתם הבנתם בכל הסוג של בלגן ליצור איזה ריטואל של יציבות? כן, כן, בהחלט הייתה יציבות מעניין הזה, הייתי הילד הקטן והאהוב, וכן, היא מאוד מאוד ניסתה ורצתה לשמור עליי במסגרת האפשרויות. היכולות שלה. יום אחד היא נעלמה לך מהחיים, מה קרה? היא נעלמה להיות ביום ראשון, או הגענו לגיל מבוגר כבר. יום ראשון, כמו בכל יום ראשון, מי שגם יודע שאנשים עם מחלה כזאת של מניה דיפרסיה, בואכה, זה הביא גם לאנורקסיה ולעוד ריאקציות. יודעים שאם זה יום ראשון ב-12 היא פוגשת אותי, אז ביום ראשון ב-12 היא פוגשת אותי. וביום ראשון, 26 באפריל, אז 92, היא לא הגיעה. ואז התקשרתי לאח שלה, שגר פה בזיכרון, ושאלתי אותו, אמא הגיעה אליך? אתה יודע? הוא אומר, לא. היא גם לא הגיעה אליי.
והוא נסע ישר לגבעתיים, לבירתה, והוא מצא אותה שם ללא רוח חיים. וזה היה ביום ראשון, ומסתבר שבמוצאי שבת היא לקחה כדורים והתאבדה. אוי ויי. פתאום גילית את הריקודים? איך זה קרה? נושא הריקודים בעצם הוא התחיל ברגע שאבא שלי התחתן בשנית ועברנו לפרדס חנה. הגעתי לכיתה ד', והמחנכת מתחילים שבוע, שבועיים, 3, ואין חברים, ולוקח זמן להיקלט, ובכל זאת הייתי ילד מקובל ונחמד ונבון פה בזיכרון. פתאום הייתי במין הלם כזה, שהוא הלם לדעתי הגיוני, והמחנכת שלי המדהימה, דבורה מנור קוראים לה, אמרה לי, ירון, אולי תלך לחוג עם הבן שלי שלמד בכיתה המקבילה, אגב שחר. אני אומר לה, איזה חוג? אמרו לי, חוג ריקודי עם. לא ידעתי מה זה חוג ריקודי עם, לא ידעתי מה זה ריקודי עם, לא הייתי בכיוון בכלל. אמרתי, דבורה, אם את אומרת, אני אלך. והלכתי, ובשנייה שנכנסתי לאולם הריקודים, וזה היה כמו סטודיו כזה נחמד, של 24 ילדים, בני כיתה ד', 4 בנים ו20 בנות. וברגע שנכנסתי לאולם, ושמעתי את המוזיקה מתנגנת, והיה מורה שקוראים לו ניסים וזנה, מורה לריקודי עם, הבנתי שזה המקום שלי. אני לא יכול להסביר לך אפילו, אבל הבנתי שפה זה העתיד שלי, זה הדבר שישמור עליי. ולא טעיתי. מאותו רגע, מאותה שנייה שנכנסתי לאולם, החיידק הזה נכנס בי ולא עוזב אותי עד רגע היום הזה. אני משתתפת בחיידק הזה בהוקרה לחיידק שלך ובהוקרה לחיידק של עצמי. זה פשוט בן הזוג שלי מהריקודים, הוא מעיד שהוא ראה אותך בסרטים של פעם מאוד עצוב. אז אתה יכול להגיד שאיזה רגע מסוים קרה לך איזה אפקט, שזה המקום שיקח אותך לחיים חדשים, קרה איזה רגע כזה, או שזה יזדחה לחיים שלך לאט לאט? אני חושב שזה לאט לאט נכנס בי הביטחון, נכנסה בי השמחה, גם כחלק מהאפקט של ריקודי עם, מי שהמאזינים שלא יודעים בדיוק, זה לא מתחיל ונגמר בחוג ריקודי עם, ופתאום זה להקות מחול, פתאום התחלתי לרקוד אם זה היה פרדס חנה, ואחרי זה חזרנו לזיכרון, אז בפעמי זיכרון, והקוריאוגרף דדו קראוס לקח אותי ממש כפרויקט, והתחלתי לרקוד בכל להקות המחול שלו. וזה אומר נסיעות לחול, וזה אומר מפגשים חברתיים, וזה אומר הופעות באוניות ובקלאב מדים באילת, ופתאום זה ממלא את החיים בצורה של שמחה, שלא משנה מה, את עולה על הבמה ואת שמה את החיוך בעצמך, ואת באה ואת רואה חברים וחברות ומתלבשים ביחד ומתפשטים ביחד לפני הופעות ותוך כדי הופעות, והיתרון החברתי שיש לנו בלהקות המחול ובריקודי עם הוא יתרון שאין בשום מקום אחר, ובעצם זה נתן את כל החוזקות. אני לא זוכר שהייתי ילד עצוב. אני לא הייתי ילד עצוב. אני חושב שמהרגע שנולדתי משהו נכנס בי, משהו נולדתי משהו לשמח בני אדם. ויש מחקרים אגב פסיכולוגיים שאומרים שילדים שנולדים לאמא שבדיכאון אחרי לידה לפעמים שוכבים לה על הבטן ומנסים להצחיק אותה. ילדים בני יומם, תינוקות בני יומם. יש להם האינטואיציה הזאת. זה אינטואיציה או זה משהו מולד, וזה משהו שאני רק לימים יצא לי לשבת עם פסיכולוגית מאוד מוכרת,
וששטחתי לה את הסיפור שלי, אז היא סיפרה לי את זה, את המחקר הזה. וזה, עד עכשיו שאני מדבר על זה, אני נחנק מדמעות, כי זה פשוט מדהים על... כמה אהבה היא מצב ראשוני, היא מצב בסיסי בחיים שלנו. בדיוק. כן, ויש לך בית ספר לריקודים, נכון? אין לי בדיוק בית ספר, אני חברה של ריקודי עם, ובעצם נקדת בה המון נושאים, ושהכל קשור למחול ישראלי בריקודי עם. ואם יש זמן אז אני אמנה כמה דברים שאנחנו עושים פה. ראשית, קיבלתי מינוי כבר שנה שנייה, עוד מעט שנה שלישית, של מנהל אמנותי של הרקדות בפסטיבל כרמיאל. זאת אומרת, פסטיבל כרמיאל הוא פסטיבל הכי גדול בארץ, פסטיבל המחול אחד הגדולים בעולם, ואני מנהל אותו אמנותית את כל תחום ההרקדות. יש שם הרקדות ללא הפסקה, מהבוקר עד הלילה, עם מאות מרקידים. זה הדבר הכי גדול כרגע שאני עושה בשנה, והחברה שלנו בעצם נותנת מענה לכל רמות ריקודי עם ולכל סגנונות הריקודי עם. אם זה הרקדות בסטייל מסיבות של ריקודי עם, ואם זה הרקדות מיוחדות נישה של נוסטלגיה, וריקודים מיוחדים וריקודים למתחילים. ולקחתי את קיבוץ העוגן, את חדר האוכל בקיבוץ העוגן, והפכתי אותו פשוט לאולם אירועים וריקודים. השקענו שם את המיטב, הפכנו שם, זה כמו הטיפסו, זה כמו אולם שהיית רוצה להתחתן פה, משהו לא נורמלי. כן, יש גם חוגי נכים שאני יותר משתף פעולה איתם בסופי שבוע שאנחנו עושים באילת, הם תמיד באים איתנו, כי הם בתנועה זה נקרא, ובפסטיבל כרמיאל, זה השילובים שאנחנו עושים כל אורך הדרך כמובן, ויצא לי כבר כמה שנים טובות להיות מפיק אומנותי של כל נושא להקות המחול, אם זה בפסטיבלים בנהלל, בפסטיבל בכפר סבא, בפסטיבל באילת, ואני מהבוקר עד הלילה נושם חי אומנות, מחול ישראלי, ריקודי עם, ועד לפני עוד נישה מאוד יפה שגם נתנה לי המון, עד לפני שנה וחצי, עד לפני הקורונה בואי נגיד, אני נסעתי המון בין 10 ל-12 אפילו 13 פעמים בשנה להדריך מחנות ריקודים בחוץ לארץ, בכל העולם, 5 היבשות, אם זה באוסטרליה ואם זה אז אפשר לומר שמטרת החיים שלך היא לשמח אנשים דרך הריקוד? ככה היית מגדיר את מטרת החיים שלך? אני לא יודע, אף פעם לא חשבתי על מה מטרת החיים שלי. אני פשוט נזרקתי לזה, בין אם רציתי או לא. פשוט נכנסתי לזה, זה עשה לי טוב, זה פתח לי כל צ'קרה אפשרית, וזה, לא יודע אם זה מטרת, ייעוד. זה כמו ייעוד כזה, אני מרגיש שאני גם עושה הכל בשביל לשמור על תחום הריקודי עם, תחום המחול הישראלי, אני עושה הכל. ימים כלילות כדי לשמור על זה חי ובועט, זה ימים לא פשוטים. אם זה קורונה, ואם זה כל המודרניזציה, והאמריקניזציה, והמספרי ערוצים שיש בטלוויזיה, ומספרי קולנועים שיש בכל מקום. הרבה יותר קשה היום להוציא אנשים מהבית בשנת 2021. החיים דרך הדיגיטל הם בהחלט יותר קלים. ואני אספר לך סיפור אמיתי של גרטהרד אופיץ, שהוא היה שופט בתחרות רובינשטיין השלישית, שאל אותו מראיין, איך התחלת לנגן, איך בחרת בפסנתר? אז הוא אומר, אני לא בחרתי בפסנתר, הפסנתר בחר בי. אז אפשר לומר שהריקודים בחרו בך? נכון. את יודעת מה, אני קונה את המשפט הזה עכשיו, אני פשוט קונה את זה. כן, ריקודים בחרו. זה היה משהו שקובע את הבן אדם, והוא לגמרי על זה, ואין שום אפשרות, במובן הטוב של המילה, לשום דבר אחר, ואז הוא מתמקד ומראה שם את כל הכישרון ואת כל היכולות שלו, בדבר הזה, שכבש אותו. זה ממש כך, אני ממש מזדהה עם כל מילה,
ויותר מזה, אני לא יכול, אני לפעמים אומר דברים שאני לא מאמין על עצמי שאני אומר. אני קם בבוקר ואני מחכה לערב כבר לראות את האנשים ולשמוע את המוזיקה ולהצחיק אותם וללמד אותם ולתת בעצם את האכסניה החברתית, התרבותית שיש לנו למדינת ישראל להציע ולאוכלוסייה שלא פשוט לחיות במדינת ישראל היום. תראי חדשות כל שעה, מבצע כל חצי שעה. את יודעת, אנשים מגיעים בערב בשביל 35 שקלים, מקבלים ערב חברתי, תרבותי, נעים, נחמד, פוגשים אנשים, המון היכרויות. עזרו לי להעביר רהיטים, עזרו לי להדפיס את החומר של התואר שלי, עזרו לי לקרוא אותו, עזרו לי לקצר אותו, עזרו לי לארגן אותו. לפי אפילו הקשר בינינו, כמה שנים אנחנו מכירים, כמה שנים אנחנו מחמיאים אחד לשני, כמה זה טוב, כמה זה ממלא, אפילו שלא היה לנו קשר אינטימי נקרא לזה, כמו השיחה. אבל תחשבי, וככה אני רואה קרוב ל3,000 אנשים בשבוע. כן, בטח. שבאים ונהנים. אז כן, לגבי הייעוד, זה הייעוד שלי, ואני מרגיש הכי בטוח בעולם כדי להמשיך ולקדם. אני אומנם עוד לא בן 48, אבל ברור לי שיש לי עוד כמה עשרות שנים להיות, וכל מי שסביבי, באמת, אני חושב שכל מי גם יונק ממנו את המסרים, את הריקודים, את האומנות, אם זה גדי ביטון, שאנחנו בקשר יומיומי על כל דבר וכל צעד ושעל תמיד מתייעץ לו, ואלמוג בן עמי שחבר אליי בשנה האחרונה בצורה אישית לוחצת, ודרור דוידי, כל מי שנמצא, ומיכאל ברזילי, כל החבר'ה האלה, גם הצעירים וגם המבוגרים יותר, תקשיבי, זה נותן המון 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 דרייב, ואת יודעת מה, לך עוד משהו, אני מפעם לפעם פוגש גם את הקוריאוגרפים ויוצרי הריקודים הוותיקים, את מושיקו הלוי שפגשתי, ומוישה תלם, והחבר'ה האלה, הם כל כך אוהבים אותי, ואני כל כך אוהב אותם, ועדיין עד היום לומד מהם, וזה מדהים. כן, אז שתי שאלות אחרונות, קשור בהם סיפור קטן. השאלה הראשונה, שאתה נחשב להכי מאוזן לבבי וחם, ומישהו אמר עליך שאתה פייטר ואתה יודע היטב לעמוד על דעתך. אז אם נוח לך, אם אתה מוכן, ספר לנו איזה סיפור ששם שלפת ציפורניים, איזה צפונה מצפונות לבך או חייך, אם אתה רוצה, ואם לא נוח לך זה גם בסדר. אני מאוד פתוח ויכול לספר לך שהתחום הדעה לצערי הוא קצת הולך ומצטמצם. אנחנו עדיין חיים ובועטים, והיום אני יכול להגיד לך שאני מאוד מאוד שומר על התחום שלי, על החלקת אלוהים שלי, על החוגים שלי, אבל אני עושה את זה בצורה מאוד, יכול להיות שאני מגלה פה סוד, אבל אני עושה את זה בצורה מאוד מתוחכמת. אני לא מנסה לעולם לנגח מרכיב כזה או אחר, או מפעל כזה או אחר, אבל אני מאוד מאוד דואג ולטפח את החוגים שלי, ופה אני יכול להגיד לך שאם מישהו מנסה לפגוע, או מישהו מנסה להזיק, פה ישלפו כל הציפורניים, וכן אני אהפוך את אורי כדי לשמור על מה שיש לי מבחינת הרוקדים, ההרקדות, ואני מדבר גם מבחינה אומנותית. אני אדאג שאצלי יהיה עוד יותר טוב, ואני אדאג שאצלי יהיה עוד יותר מתחילים, ואני אדאג שאצלי ייהנו עוד יותר מריקוד חדש שחובר ויעשה יותר טוב לאנשים. אני לעולם לא אזיק למישהו אחר, אבל אני אשמור ואשלוף ציפורניים ואשמור על זה מדהים כי זה מקשר אותי לתחילת השיחה, כמו חיבוק דוב, אני אשמור על העסק שלי, זה גם עסק, אני גם מתפרנס, אני לא מתבייש. ברור. אבל אני אשמור על הרוקדים שלי, על הנאמנים שכבר 25-6 שנה, אני רואה אותם פעם שבוע בצורה אדוקה. אז זה סיפור פיקנטי, אמנם לא יצטרך להוציא ממני,
אבל... לא, זה מוביל אותי בדיוק לשאלה האחרונה. אבל שמעת אותי קצת מיליטנט יותר מאשר בתחילת הסרט. בן אדם לפעמים כשדוחפים אותו לפינה, הוא פשוט עושה את ברירת המחדל היחידה האפשרית לו, והוא מגן על עצמו. נכון. אין ברירה, יש מצבים בחיים. נכון. אוקיי, ועכשיו סיפור אמיתי, ונראה מה תגיב עליו לקראת סיום. על החיידק, דיברנו על החיידק. שנים נסעתי להרקדה הכי מדוברת, הכי סוערת והכי תוססת, למשגב. למשגב זה אומר שאני כחיפאית, בשעה 6, כבר הייתי בתפקיד תפאורה, לנסוע לרקדן בקריית אתא, ומשם באוטו מלא למשגב. ב8 כבר הרקדת זוגות. בכל מזג אוויר, ביום חמישי, יום הפקקים המטורפים. וכל מי שמכיר מה זה החיידק של ריקודי העם, יודע. בכל מצב יגיע רקדן להרקדה, אפילו זוחל על גחונו עם כדורים שיקויים וטיפולים שונים. זה חיידק. וזה פלא שלא קיים באף מקום. ואני זוכרת את ירון במשגב, עומד על הבמה המוגבהת, בפוזה של אקס פקטור, משנה לנו את הגב, וקורא, ספק בפליאה, ספק בתענוג, בטוח שבאהבה. ראיתם מה זה ריקודים? טמפרטורה -2, 100% נוכחות. וזה אומר שלמקום המרוחק הזה מוכן כל רקדן לצרוח, כי התשואה מלאה בשמחה, ברעננות, בשמירת הפעילות, הזיכרון, החברויות. העיסוק הזה המציל מכל מחשבה רעה, כי כאן כל חלום של שנייה יוביל אותך להתנגש במישהו על רחבת הריקודים. אז חבר'ה, אצל ירון יש 100% נוכחות, לא חשוב מה הטמפרטורה, לא חשוב מה. אנשים כרוכים אחריו, אחרי האנרגיה הטובה הזאת שבאה לו מבפנים. נכון הסיפור? אתה זוכר אותו? בוודאי שאני זוכר אותו, אני זוכר בדיוק. אני חושב שזה הערב הכי משוגע שהיה לי בחיים שלי, אבל ערב שהגעתי הביתה בסיפוק שאני לא זוכר מאז דבר כזה. -2 מעלות אולם ספורט מלא. אני זוכר, אנחנו מדברים, אבל את יודעת שאנחנו מדברים על משהו כמו 12 שנה בערך. 12 שנה? בסדר. לא חשוב, זה פשוט מדגים את החיידק, זה לא חשוב מתי זה קרה. לא, אני רק, אני מנסה, להתרפק על הזיכרון. להתרפק יש הרבה על מה, כן. כן, לגמרי. אז ירון כרמל היקר, לא נותר לי אלא להודות לך על ראיון מפתיע, מסעיר ובעיקר מעניין, מרגש ומעודד מאוד. תודה רבה. וחד נציאה מאי, ומאחלת לך כל יום להרחיב את מעגל השמחה. אני עושה הכל בשביל זה, ואני רוצה להודות לך מקרב לב על זה שהקשבתי והבנת בין השיטים מי אני ומה אני. המון תודה. כן, אם אתה יודע מה שואלים. מה משותף בין הניסיון, השכל והמשטרה? ותעני לי על זה. והתשובה היא שכולם מגיעים מאוחר. ועם הניסיון אי אפשר להתווכח. אז יש לי חלק אומנותי שהוא מרגיש קצת יותר לעומק את האנשים, אני מודה, ואני מאוד מוכירה את החלק הזה שבי, וגם קיים בך, ועל הסדר הזה יש חיבור בינינו. זה לא חשוב כמה נדבר ומתי נדבר, וכמה אני אבקר על הרחבה שלך או לא, זה קיים. בהחלט. אוקיי, אז תודה רבה, להתראות, כל טוב. ביי. ועובדה חשובה כדי לסגור מעגל. פשוט, ירון הוא לא אשכנזי מכל וכל. מצד הוריו הוא בצד אחד עיראקי, ובצד השני טורקי. זאת ההפתעה הכי גדולה שאנחנו קיבלנו. שהוא נראה לגמרי כמו אשכנזי, והוא לגמרי לא אשכנזי. אז בזאת סיימתי להיום, ועוד חודש פודקאסט מסעיר חדש, יהיו טובים. וכאן לביאה מאי, מאולפן מרחב היזמות חיפה. שלום לכולם.